Yeah.
أصيح باللوم أصيح باللوم أصيح باللوم محروت يا
20 דקות, חצי שעה, נקווה שבמשטרה ילכו לישון, אז יהיה לנו יותר זמן. עכשיו, יש לנו כאן ארבע נרות. אביר רפאל הזכיר את ידידנו היקר, יצחק אדיבי, שעמד על הבוריקות. אנחנו רוצים לתת לו נר של דוד המלך, שבזכות דוד המלך השם יגן בעדו, כל אשר בני ישכיל ויצליח. מתי שאני קורא לו, הוא בא, והוא עושה את הבוריקות מתוך אהבה. רבי יצחק יעלה ויבוא בכבוד. בכבוד, ברוך הבא.